הרי היום חרדים נהיו מוצצי דם. היום החרדים נהיו היהודים בשואה לפני 100 שנה. כן? אצל היטלר, והוא אמר את מה שאומרים היום הם על כל החרדים שבשבילם הם יהודים אחרים. אז הם קוראים לנו מוצצי אדם. ואני רוצה להגיד, איפה הם היו שחילקו 53 מיליארד למוסלמים? איפה הם היו שחילקו מאות מיליונים לקהילות הלהט"בים? איפה הם היו שחילקו עשרות מיליונים לעמותות לחוזרים בשאלה? איפה הם היו כשקיבלו והעבירו כספים לכל מיני עזי פנים ושונאי תורת השם? עליהם לא דיברו. הם לא מוצצי דם. אבל אם אדם דתי בעלות חזות יהודית, תורנית, חס ושלום, חרדית, אם הם יקבלו גרם ממה שערבים מקבלים, אז זה כבר מוצצי דם. קהל קדוש, כל המדינה הזו נוסדה למצוץ את הדם של היהודים. לשם כך נוסדה מדינת ישראל, למצוץ את דמם של היהודים כאן. ושאני אומר הדמם של היהודים, אני לא מתכוון ליהודים הנאורים, הם דמם מתוק, הם דמם ממש סמיך. המדינה הזאת נוסדה למצוץ את דמם של היהודים שהיטלר לא סיים איתם את העבודה. וזה החרדים, שעלו לכאן ובכוח האמונה נשארו בני תורה נאמנים למי שנאמר והיה עולם. ואת זה הם רוצים לסיים כאן. איך הם עושים את זה? מדהים. עם תכנים ומסרים, הכל בטלפונים של הילדים, שהורסים אותם וגומרים אותם ומשפשים אותם ומעבירים אותם על דעתם עם דברים הזויים, סרטוני טיק טוק ואינסטגרם וביוטיוב ובפייסבוק ובטוויטר ובכל מקום, איפה שאפשר להכניס זנות וזנות ועוד עריות ועריות וניוף ודם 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 ורק דם, דם, הרבה דם, מלא דם. זה בסדר. אבל להוציא ילדה ממקום של דמים, להוציא ילד ממקום של סמים, לבוא יום יום להזיע עם הסגן, שעוד לא התחיל הקיץ, יום יום, החיים שלי הם סביב דבר אחד. הילדים, הבית כמובן, התורה, הלימוד תורה וללמד תורה. אני יצאתי אליכם, אני ממכם נוסע לבאר יעקב, סליחה, לראשון לציון, אחרי ראשון לציון יש לי עוד בבאר יעקב ב-10. אני כל יום 3 שיעורים. למזלי הילדים שלי יוצאים איתי לשיעורים, או אפילו גם התחילו ככה לצלם אותי, כדי שיהיה סיבה שיצאו איתי, כי אני לא מספיק לראות אותם כל היום. נכון, בלילה אני חוזר, הם איתי, אולי ישנים כבר. אבל זה לא פשוט. ואנחנו, הבני תורה, החרדים הם שם לעשות את החסד הכי גדול בעולם. החרדים, הבני תורה, הבני ישיבה, הם האנשים שעוד נשאר להם קצת צניעות וענווה. הבני תורה שיוצאים בלילה לדרוש דרשות, כל דרשן, כל מרצה, במיוחד מסוג כאלה, שלא רואה בעיניים את המצורעים האלה. אנחנו מצילים. אני אומר אנחנו כי אני אברך קטן מתוך הרבה שיושבים כאן ונמצאים עכשיו בכל מיני, כל פינות בארץ, שמצילים עוד בת ישראל מבושה, עוד בת ישראל מחוסר צניעות, עוד בת ישראל מחברה רעה, עוד בת ישראל מהפלה מיותרת, עוד בת ישראל מאכזבה מאיזה בחור מתונף ששיחק בה, שבמקום לתת לה טבעת בשביל לגעת, עשה איתה את הלגעת בלי שום טבעת. כי ברגע, תדעו לכם, יש מצווה אחת בתורה שהפכנו אותה להזויה ובזויה. זו המצווה שנקראת בכל ספר, כל אחד שהולך למדריך חתנים ולהדרכת קלות. יש מצווה שנקראת לא מצווה. בנות ישראל, אני מציע לכל אחד מכם שאם לא עשתה הדרכת קלות, והיא נשואה שתעשה הדרכת קלות. כי יש מצווה בתורה שנקראת לא מצווה אלא בה הידיעה. המצווה. והיא המצווה של בינו לבינה. הפכנו אותה לכל כך זולה, לכל כך מופחתת, לכל כך מכוערת ומגעילה ומסריחה וקלה. עד כדי כך שאחר כך שואלת אותי,
למה 6 שנים הוא לא רוצה להתחתן איתי? כי אם 6 חודשים היית שומרת על עצמך, בשביל לגעת, הוא היה שם טבעת. אבל את נתת לו את הלגעת, תשכחי מהטבעת. אז כשאתה מלמד את זה, אז אני נקרא מוצצי דמים. אתה אחי היקר כפר עליך. אתם נקראים 4 מוצצי דמים בישראל, אתם. קהל קדוש. אני רק רוצה דבר אחד אחרי השיעור הזה כאן בראש העין. לקדוש ברוך הוא יש ציוויים, לא סתם ציוויים. לא שימם לו שהוא נתן תורה למשה במעמד הר סיני. לא בכדי אמרנו נעשה ונשמע, כי היום היא רוצה קודם כל לשמוע אם כדאי לעשות. עם ישראל הצליח רק בתנאי אחד, שהוא קודם כל עשה. אחרי זה הוא שמע. רות יצאו מנה 4 דורות של קדושי קדושים, בזכות שהיא הקשיבה לציווי האלוקים, למרות שהיא הייתה לא יהודייה. רות היא הייתה מואביה, ומואביה שהקדוש ברוך הוא האלוקים שלה, בחרה בו להיות האלוקים שלה, זכתה שמתוך הגויה שבה, מתוך המואביה שבה, זכתה להיות לא רק יהודייה כשרה, אלא להביא דורות כשרים ומבורכים לעולמי עד, שמהם יוצא משיח. גבר חכם שיוצא עם מישהי לשידוך או לדייט, ככל שהוא רואה אותה יותר צנועה, מתנהגת בצניעות, מדברת בצניעות, מתלבשת בצניעות, הוא אמור יותר להימשך אליה. אישה חכמה לא צריכה למשוך גבר על פי צורת גופה, אלא על פי האופי שלה הפנימי. שהגבר שלך יאהב אותך על פי מי שאת, לא על פי מה שאת. כי אם הוא אוהב את מה שאת, גם את מה שאת הוא ימצא יותר טוב. אבל אם הוא ימצא את מי שאת הכי טוב, לא יהיה לו יותר טוב. כי גבר יודע להעריך אישה שמעריכה את עצמה. גבר יודע לכבד את מי שמצניעה את עצמה. ומי שלא מצניעה את עצמה, אף גבר לא יכבד אותה. לכן אמותינו הקדושות והצנועות והמבוגרות שיושבות כאן, אני רוצה להגיד לכם שאם תשאלו אותה, היא תגיד לכם שבדור שלה, לא רק שהיה הרבה בושה, היה גם הרבה כבוד. והיום אין כבוד, כי אין בושה. ואיפה זה מתחיל? מהטלפונים, מהמכשירים, מזה שהכל בודקים, הכל רואים, הכל חוקרים, הכל רוצים לדעת בגיל קטן בחיים. ואז שכבר גדולים סוויים, עייפים, שרוטים, עם חריטות, שאני לא יודע אם אפשר לתקן אותם בחיים, כי עוד לא ראיתי מפעל אפילו בסין, שיודע לתקן דיסק שרוט. אין דבר כזה. דיסק שהוא נשרט, הוא נשרט. ואם הוא שרוט, אין לו חומר מילוי. הוא שרוט. אפילו אם ישים כיפה וזקן ופאות יפים, בן פורת יוסף סימונים, הוא עדיין נשאר לו הסריטה. שמדי פעם שהוא יגיע לרצועה של השיר, היא תעשה לו אז חבר'ה, אהובים שלי, הרבנית רבית הצדיקה, רבי אסף המתוק, אחרי שעת שיעור, שעה מתוקה של שיעור ביחד, יש לי בקשה אחת אליכם. נשרטנו, זה הזמן לתקן. אבל הצעירים, הצעירות שיושבות כאן, אם עוד לא נשרטתם, תשמרו על עצמכם. כדי לשמור על דיסק, שמים אותו באיזה פלסטיק סגור או ניילון. סוגרים אותו, עוטפים אותו. בשביל לא להישרט, סגרו את עצמכם. תעטפו את עצמכם. שימו על עצמכם מידות טובות, כדי שהדיסק שלכם לא יהיה שרוט ושחוט, ולא יגמור לכם את החיים עם זיכרונות רעים, מאוד רעים ובלתי נשכחים. כי טעויות של הסבתות שלנו הן היו קטנות. הטעויות של הנכדות שלנו הן טעויות גדולות. ללכת לתקן אותן כמעט בלתי אפשרי. ואם אפשרי עדיין, תתקנו ראש העין. זה הזמן לתקן. יש לנו שיר של יואב יצחק, זה הזמן לסלוח. אז היום אני בתור, לא תימני, אוהב תימנים, אבל קפקז רוצה להגיד לכם, זה הזמן לתקן. קהל קדוש,
ראש העין. אני שמח על עוד שיעור תורה. על עוד שיעור תורה שזכיתי בימי מוצצי הדמים. גם היום למצוץ לכם את דמכם. ואני מקווה שמצצתי לכם את הדם בהרבה הרבה הרבה אהבה. ואני רוצה להגיד לכם שנהניתי מכל רגע. יש לכם אחלה דם. ואתם אחלה בני אדם. ויכחדו אותם מוצצי דמים שבאדם, שמזמן לא בני אדם.